מה קורה חברים? כאן עמית בסרטון חדש של אוברבורדים. היום אני הולך לבדוק את האוברבורד בשטח במקומות טוב. אנחנו הגענו, רגע, אני צריך להגיד לכם דבר אחד. יש יוטיובר שקוראים לו ניב מורוביץ', תירשמו לערוץ שלו, היום בלילה אני הולך לעשות איתו סרטון. רגע, הסתכלנו משהו. פרק לנו, כתוב פה רחוב הבנים, ככה קוראים לרחוב שמוזר. יאללה, בוא נלך לשטח, הגענו לשטח. מצטער שאתם רואים ככה. אוקיי, האוברבורד הזה טוב. אוקיי, אני בשטח. אוברבורד מצוין לשטח. מציע לכם לקנות אותו. יש עוד אוברבורדים טובים. יאללה. אנחנו הולכים ללכת לבית שלי, הגדול, שהוא שם רחוק רחוק. רגע, אתם לא רואים כי אפשר לראות? הנה, אתם רואים שם? הבית הזה? זה הבית. הנה, אתם רואים אותו. יאללה, אנחנו הולכים. דמי פרפקט. יאללה, בוא נצא מהר. טוב, זה צפצוף, הגעתי ל10 קמ"ש. יאללה, הגענו לבית. אני אחזור אליכם שנגיע לפחות לאוטו האדום שם. אוקיי חברים, הגענו לאוטו הזה. אנחנו הולכים להמשיך קצת לרחוב. אני הולך לעשות קצת ירידות ועליות. אנחנו נראה את הירידה הזאתי, ואחרי זה את זאתי. נבדוק את האוברבורד בעליות. טוב. קודם כל אני חוזר לכם שאני יעלה. ויאללה, בוא נתראה. אוקיי חברים, עלינו לכאן. בואו נראה את הירידה הזאת. בואו תסתכלו על האוברבורד. לא קרה לו כלום, הוא עומד ישר. לא קרה לו כלום בירידות. בירידות לא קורה כלום. טוב. הוא פשוט עומד ישר. שזה ממש טוב, ככה זה אמור להיות. עכשיו עולים את העלייה הזאת. תסתכלו את האוברבורד, איך הוא מתאפס על עצמו. אוקיי, את העלייה הזאתי קלה. זה אוברבורד. אוקיי, סליחה. חזרנו, זה היה ממש קל בשביל האוברבורד. טוב, אנחנו נראה את הירידה הזאת ונעלה אותה. נעשה עוד ירידה ועלייה. ואני אעשה לכם קצת טרקים ונמשיך. או שלא נמשיך. אני אראה לכם טרקים וזהו. הגענו לכאן. תסתכלו מה אני יודע לטפס עליה. סרטון, לא. טוב, עלינו. זה סקירת אוברבורד. ככה קוראים לסרטון. קשה לי להיות עליו. קצת קשה, לא. בשבילי זה קל. טוב, רגע. אני אחזור לכם שאני אהיה בתוך הבית. שאני אהיה כאן קיצר. ויאללה. ואני כאן. תסתכלו, זה. אני אעשה את זה. 3, 2, 1, אני שם. טוב חברים, הנה הגענו. ממש קל, מהאבנים עליתי. אוברבורד זה ממש טוב, יש עוד אוברבורדים טובים. בואו נעלה לכאן. ואנחנו למעלה. אוקיי חברים, אנחנו למעלה. עכשיו אני אעלה לכם תרגיל. טוב, יאללה, בואו נרד. כפי שאתם רואים, ככה יורדים. עולים ככה. רגע, תסתכלו. בואו נראה לכם, תסתכלו רגע. כשאתם רואים כאן, ככה, תסתכלו. שזה ירוק, זה אומר אתם יכולים לעלות. ועולים ככה, תסתכלו. שמים רגל ככה, אבל אתה לא מוריד אותה, ככה, תסתכלו. הופ, מהרגל. שנייה, ואז עלית.
מצוין. ואיך שאתה יורד, זה ככה. רגל ורגל שני. עכשיו אני אראה לכם תרגיל. אוקיי. אני על התרגיל הזה. רגע, אני עולה. אוקיי, חברים, עליתי. אני שוכב עכשיו. כן, אני אשכרה שוכב. ונשים אתכם דבר שתראו אותי. מקווה שאתם רואים אותי. אני מקווה. אוקיי. אוקיי חברים, נגמר הסרטון ויאללה ביי.